ללמוד רבי נחמן מברסלב קצת. בעזרת השם. עד מתי יש לנו? שעה. מתי? לא. חשבתי 8. אני אכתוב לה. את תכתבי לה לפני, בסדר. חצי שעה כזה, בסדר? 10. טוב, אז אנחנו נלמד איזו תורה ידועה של רבי נחמן מברסלב, תורה ו', עם חיבור שחיברתי אותו לתורה נ' ו' בליקוטי מוהר"ן. שם רבי נחמן בעצם פותח את כל הסוגיה שנקראת אלול והעבודה של אלול. אומר רבי נחמן מברסלב, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. כי מי אומר זיקיתי ליבי תיארתי מחטאי, כי בשעה שאדם אומר חטאתי אביתי פשעתי, אפילו זה אי אפשר לומר בבר לבב בלי פנייה. מה זאת אומרת? וזהו מי אומר זיקיתי ליבי תיארתי מחטאתי, היינו מי יכול לומר שליבו זך וטהור מפניות? פניות זה מושג בחסידות. נראה לי שזה בערך ככה בעל שם טוב יותר מאוד מאוד התמקד מתורת הבעל שם טוב, מאוד התמקד על הנושא שנקרא פניות. מה זה פניות? כל אחד מאיתנו עושה מעשים. ויש שאלה, האם אנחנו עושים את המעשים האלה מצד האמת שלהם, מצד הטוב שלהם, או שיש לי פנייה בדבר. תן דוגמה. בן אדם נותן צדקה. יש כאלה שנותנים צדקה, למה? בשביל? לעזור. יש אחד אומר, אני נותן צדקה בשביל לעזור לבן אדם הזה שמולי. יש מדרגה יותר נמוכה, שהאמת היא שהבן אדם הזה רוצה להרגיש טוב עם עצמו. הוא נגיד עשה משהו לא בסדר, יש כל מיני עבריינים שתורמים ספרי תורה. או מחזיקים מוסדות של ישיבות. למה? כי הם עושים כל מיני בעיות בלילה, המצפון עובד קשה, אז איך הם מנקים את המצפון? טוב, נעשה הכנסת ספר תורה. תרמתי כסף. ולפעמים לא דווקא. גם אנחנו זה יכול לקרות לנו. אנחנו רוצים קצת להרים לעצמנו, הנה עזרתי לו, אתה רואה עזרתי לו, אני בן אדם טוב. זה נקרא פנייה. ויש מדרגה עוד יותר נמוכה, שאדם עושה את זה כדי שיסתכלו עליו. יש איזה מישהו שצריך עזרה, אז הוא, בשביל שכולם ישימו לב, כולם ראיתם שעזרתי לו? הוא לא אומר את זה ככה, כן, אבל הוא כאילו עושה תנועות, שכולם ישימו לב שהוא עזר, ושכולם צילמו אותי, שנתתי לו את ה-50 שקל בזה. זאת אומרת, הוא בעצם, זה נקרא פניות. פניות זה אומר, יש פה פגם במעשה שהוא אמור להיות טהור לכוונה טהורה, ובמקום זה, האדם העדיף את הטובה של עצמו קצת. להרגיש טוב עם עצמו, קצת כבוד, קצת גאווה, קצת להרים לעצמו, כל מיני דברים כאלה, זה נקרא פנייה. אומר רבי נחמן, אין מי שלא צריך לעשות תשובה, גם צדיק. כי לכל אחד מאיתנו יש איזו נקודה דקה שבדק, ככל שאדם יותר גבוה, אז זה יותר דק, אבל יש איזו נקודה דקה שהוא עושה את זה בשביל. לדוגמה, אדם יכול אפילו תורה ומצוות. אתה יודע למה אני מתקרב להשם? כדי להרגיש טוב עם עצמי. או אדם אומר, וואי, הבנתי שמישהו דתי, יש לו שמחה. אז אני דתי. איך קוראים לזה? פנייה. כי אתה לא עושה את זה מצד האמת של הדבר, אתה עושה את זה כי אתה צריך משהו, הקדוש ברוך הוא נהיה כספומט שלך. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, הנה התפללתי, דוד תעזור לי במשכנתה. הנה התפללתי, תן לי רפואה. קוראים לזה פנייה. אתה בעצם בא לקדוש ברוך הוא, אבל לא בגלל עצם הקרבה, מה שמעניין אותך זה מה שיצא מזה. אגב, זה יכול להיות בקשר בין איש לאשתו, וגם אפילו לצערנו בין חברים, או בין ההורים לילדים.
יכול להיות בן אדם שבעצם הוא חושב על טובת עצמו. גם התחתן, בסוף הוא חושב על עצמו. או אפילו פעם אחת מישהו אמר, כן, אני אגדל את הילדים שלי כדי... כי כשאני אזקן, מי יטפל בי? אז מה יצא? שעשית הכל בשביל שבסוף יטפלו בך, אז זה נקרא נגיעה אישית. כן. אבל אם אני מתפעלת דברים שלי, כאילו, אם ככה, כאילו, מה שאמרת על הפניות, כאילו, בתפילה, אז אם אני מדברת על דברים שקורים, אז אסור לי להתפעל על העניינים האלה, כאילו, יש לי אינטרס שלא יקרה. למה? אז תמיד צריך לשאול את עצמי, למה אני רוצה שזה יקרה? שיהיה יותר טוב. למה? אז תמיד, כאילו, איך אנחנו מנקים את עצמנו מפניות? אנחנו תמיד שואלים את עצמנו, בסוף, מה הכוונה שלשמה אתה עושה את הדבר? אין בעיה, ברור שאני רוצה להתפלל להיות בריא ושלמשפחה שלי יהיה טוב וזה וזה. אבל למה? מה המגמה? כדי שמה? כדי שסתם יהיה טוב וזהו, וזה לא פוגש את הטוב של העולם? או שאתה אומר, לא, אני רוצה שיהיה פה טוב, כי זה רצון השם, או כי כשזה טוב, אז אנשים טוב להם בחיים. זה כבר מדרגה. אבל אם בן אדם אומר, אני רוצה שלהורים שלי יהיה כסף כדי שיתנו לי כל הזמן. אז עוד פעם, חזרת לעצמך. זאת אומרת, שאני חוזר רק לאינטרס שלי, זה מסתבך. אבל אם עכשיו, כן יש מדרגה שבן אדם אומר, תראה, אני כן רוצה שיהיה לי טוב, אבל לא בשביל עצמי שאני מחפש רק את הטובה שלי, כי כשלי טוב, אני אוכל להשפיע טוב. אז זה כבר נפלא. כי אתה רוצה את הטוב בשבילך, אבל אתה לא משאיר אותו אצלך. זה נקרא לקבל על מנת להשפיע. אתה רוצה לקבל, וזה בסדר, כולנו רוצים לקבל, מהיותנו נבראים. אבל השאלה אם אתה רוצה לקבל ולהשאיר את זה אצלך, או שאתה רוצה לקבל כדי להעביר את הטוב הזה הלאה לעולם. אם אתה הנושא, הסתבכנו, זה נקרא פניות. אבל אם אתה אומר, כן, השם, תן לי כוח. בשביל מה? כדי להעיר. נפלא. לכן אומר רבי נחמן, מי יכול להגיד שהוא זך והוא לא צריך תשובה? כי תמיד הפניות תופסות אותנו. עכשיו אני רוצה להתקדם לפסקה ואפילו. תראו, עכשיו יש פה עוד עומק. ואפילו אם יודע האדם בעצמו שעשה תשובה שלמה, כלומר, הוא הגיע למדרגה שאין לו פניות. זו מדרגה מאוד מאוד גבוהה. שבן אדם כבר מפסיק כל הזמן לחשוב מה יצא לי מזה, אלא הוא עושה את זה לשם הדבר עצמו. זו מדרגה עצומה. גם האדם הזה, אומר רבי נחמן, צריך לעשות תשובה. למה? אף על פי כן צריך לעשות תשובה על התשובה הראשונה. כי מתחילה כשעשה תשובה עשה לפי השגתו, ואחר כך בוודאי כשעושה תשובה בוודאי הוא מכיר ומשיג יותר את השם יתברך. ונמצא לפי השגתו שמשיג עכשיו בוודאי השגתו הראשונה הוא בבחינת גשמיות. נמצא שצריך לעשות תשובה על השגתו הראשונה על שיתגשם את רוממות אלוקותו. אני אסביר, זה מילים קצת קשות, אבל אני אסביר לעניינים שלנו. אומר רבי נחמן, גם הצדיק הכי גדול צריך לעשות תשובה. למה? בגלל שביחס לאתמול אנחנו רוצים שכל יום אדם מתקדם. ולכן נכון אתמול אני צדיק הייתי פה, אבל אני רוצה שמחר תהיה פה. ולכן ביחס לאיפה שאתה נמצא מחר, זה כבר נמוך. זאת אומרת, למה תמיד תשובה זה רלוונטי? כי תשובה זה אומר להוסיף עוד, להתקדם. אנחנו צריכים לעולם לא להפסיק להתקדם. שלא יהיה מצב שאנחנו סטטיים. אתה לא יכול להיות סטטי מצד אחד, מצד שני אתה יכול מתישהו להוריד קצת את הרגל מהגז. כן, אבל לא תמיד מורגש. יש הרבה אנשים שאומרים, טוב לי איך שאני. לא רוצה, לא יותר, לא פחות, זה טוב לי ככה. אז אני מסכים איתך שבדרך כלל כנראה שהחומר ימשוך אותם למטה. מסכים איתך. אבל עדיין, התנועה של הנפש שלנו, אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו. יש לנו בעיה מסוימת. מה הבעיה? אנחנו מסתפקים במועט איפה שלא צריך להסתפק במועט.
בגשמיות, אם מישהו יגיד לך, תגיד לי, איזה רכב אתה רוצה, 2020 או 2022? מה אתה אומר לו? 22, צריך להתקדם. וכמה, אתה רוצה עלה במשכורת? בטח, צריך להתקדם. ועוד קצת בגדים? כן, בטח. ועוד קצת זה? כן. פתאום ברוחניות כולם נהיים צדיקים. טוב לי כמו שאני. אני מסתפק במועט. למה אני צריך, הכל בסדר, כאילו, למה אני צריך... אומר רבי נחמן, צריך לעשות תשובה על התשובה של אתמול. למה? כי אנחנו צריכים לרצות תמיד להתקדם. במה? בעבודת השם, בתורה, במצוות, במידות. איך מישהו אמר לי פעם, מה אני רוצה? רצחתי מישהו? גנבתי? לא, בסדר, לא רצחת, לא גנבת, אבל למה אתה נשאר רק במקום הזה? בוא תהיה עוד יותר טוב, אתה יכול להגיע למדרגות של טוב הרבה יותר פנימיות. אז נכון, אתה ברוך השם איש טוב, אבל בוא תעמיק את זה, תתקדם. למה הקדוש ברוך הוא נותן לנו ימים קצובים בעולם הזה, כל אחד כמה שנקצב לו. אסור שיהיה לנו יום שנשארנו בו כמו אתמול. כל יום צריך להיות תוספת על היום של אתמול. לכן אומר רבי נחמן, תשובה זה תמיד רלוונטי. כי תשובה זה אומר התקדמות תמידית. וזה בחינת עולם הבא, יום שכולו שבת, שיום שכולו תשובה, לא ייכנס לזה כרגע, אבל הרבה אנשים שואלים, רגע, לא, מה יהיה בתחיית המתים? הרי יתבטל היצר הרע, נכון? כבר אין יצר הרע. אז מה נעשה שם? הם שעמם. כאילו מלא היום יש התמודדות, יש לי יצר הרע. אבל מה יהיה כשכתוב לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט את יצר הרע? אז מה נעשה שם? תשובה? נו, מה התשובה? ההשגות עוד הפעם, יש אין סוף השגות שהתפתחו. היום אנחנו תמיד בסור מרע. עוזבים את הרע, מתקדמים. לעתיד לבוא נהיה במצב שכבר לא יהיה לנו עסק עם הרע, יהיה לנו פשוט אין סוף התקדמויות בטוב. מלא מדרגות טוב שנפתחות, לפי המדרגה. וזה בחינת עולם הבא, שזה תשובה על התשובה. כן. משייך את זה לעצמי באיזשהו אופן. כשאני הנושא, כשאני הסיפור. עכשיו, יש את העניין של מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, יכול שגם את זה אני לא מבין עד הסוף נכון, אבל לצורך העניין ניקח בן אדם שיש לו משהו מסוים שהוא מודה בו, והוא כן רוצה. הנקודה שהוא כן רוצה להצליח לא לעשות את אותו דבר. הנקודה שהוא רוצה היא לאו דווקא לשם שמיים, כי הוא רוצה לעבוד על מידת הוויתור העצמי שלו. מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. קוראים לזה בדיעבד כשר. זה בסדר להתחלה. אז גם בעניין של הפניות. נכון, זה בסדר. אם יבוא בן אדם ויגיד לי, תשמע, כשאני נותן צדקה, אני מרגיש כאילו, אני עושה את זה קצת לעצמי. מה אתה אומר? נפסיק לתת צדקה? אני אגיד לו, לא, תמשיך. למה? כי, מה עדיף? שלא יהיה כלום? או בן אדם אומר לי, תשמע, כשאני לומד תורה אני מרגיש קצת שאני זה. מה, אני אפסיק ללמוד? לא, תמשיך ללמוד, אבל מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אבל תדע שזה בדיעבד ואל תתעקע שם. תדע את זה. תדע? אם אתה יודע את זה, הכל טוב. אומר רבי נחמן, וכשרוצה אדם ילך בדרכי תשובה צריך להיות בקיא בהלכה, וצריך שיהיה לו שני בקיאויות, בקיא ברצו, בקיא בשוב. כמו שכתוב, זכאה מן דאיל ונפיק. עוד רגע זה יתבהר. וזה בחינת, אני עשיתי פה רבי נחמן בדילוגים, כי התורה הזאת יש בה הרבה מושגים של קבלה, אז הורדתי אותם קצת, ניקיתי. וזה בחינת, אם עסק שמיים, שמעתה, זה בחינת איל, בחינת בקיא ברצו, והציע שאול הינקה, בחינת ונפיק, בחינת בקיא בשוב. וזהו אני לדודי, ודודי לי. אני לדודי זה בחינת איל, ודודי לי זה בחינת נפיק. וזה סוד כוונת אלול. אני מדלג קצת, והפירוש הפשוט הוא, שמי שרוצה ללך בדרכי התשובה, צריך לחגור מותניו שיתחזק עצמו בדרכי השם תמיד. בין בעלייה, בין בירידה. שם בחינת אם עסק שמיים והציע שאול הינקה.
היינו, בין שיזכה לאיזו עלייה, לאיזו מדרגה גדולה, אף על פי כן אל יעמוד שם. ולא יסתפק עצמו בזה, רק צריך שיהיה בקיא בזה מאוד, לידע ולהאמין שהוא צריך ללכת יותר ויותר. שזהו בחינת בקיא ברצון, בחינת עיל, שהוא בחינת אם אשג שמיים שמעת. וכן להפך, שאפילו ייפול חס ושלום למקום שיפול, אפילו בשאול תחתיות גם כן, אל יתייאש עצמו לעולם. ותמיד יחפש ויבקש את השם יתברך, ויחזק עצמו בכל מקום שהוא, בכל מה שיוכל, כי גם בשאול תחתיות נמצא השם יתברך. וגם שם יכולים לדבק את עצמו אליו יתברך, וזה בחינת והציע שאול ינקה, וזה בחינת בקיא בשוב, כי אפשר בדרכי תשובה, כי אם כשבקיא בשני הבקיות האלה. אז אני אסביר. לא ניכנס פה לכל סוגיית הבקיא, מה זה הבקיא הזה שרבי נחמן רוצה להגיד לנו. זה דברים, פעמיים בקיא זה גימטריה דרך, דרך זה גימטריה של שמות קדושים, לא ניכנס לזה. רק נגיד את הרעיון שאותו אנחנו ניקח לחיים שלנו. אומר רבי נחמן מברסלב, אדם צריך, בשביל לעשות תשובה צריך, אני לדודי, זה בחינת עיל, עיל הכוונה עולה. נכנס ועולה, וזה בחינת רצו, כך כתוב בספר יצירה, ריצה. אז יש לנו אני לדודי, ריצה, עלייה, מול דודי לי, שזה ירידה, שזה בחינת נפיק, כלומר יוצא, יציאה, וזה בחינה שוב, ונקרא בספר יציאה, שזה לשוב למטה. אומר רבי נחמן, כשאדם רוצה לעשות תשובה, הוא צריך להיות בקיא בשתי אלה. ואיזה פסוק הוא אומר? אם אשג שמיים, שם אתה. בשמיים אתה נמצא, ריבונו של עולם. וגם כשאני בשאול, והציע שאול למטה, הנה כאן. אומר רבי נחמן, כאשר אדם רוצה לעשות תשובה, הוא צריך שתי עבודות. עבודה ראשונה, כשהוא עולה למעלה, לא להסתפק במועט. אל תסתפק במועט ברוחניות. ברוחניות תבקש תמיד לעלות עוד יותר, ועוד יותר, וכמה שיותר להשתדל לעלות. אל תפתור את עצמך, הנה, הגעתי הנה יש לי קצת קביעות איתים, אני משתדל ללבוש את הצנוע, אני ככה, מספיק. לא. כמו שבגשמיות, ככה אומר הרמח"ל, כמו שבגשמיות אתה לא מסתפק במועט, אתה תמיד רוצה יותר, ברוחנית בוודאי שצריך לבקש תמיד יותר. אז אומר רבי נחמן, אני לדודי, זה התשובה הראשונה. כשאתה עולה למעלה, אל תעצור. תרצה להתקדם במידות, בזוגיות, בשמחה, בעבודת השם, בכוונה בתפילה, יש אין סוף מדרגות. אל תסתפק בזה במועט. זה אחד. 2, אומר רבי נחמן דבר גם כל פלא, גם כשאתה בנפילה, גם כשאתה בתקופה לא טובה בחיים, אל תייאש את עצמך ותגיד זהו. יש כאלה אנשים כשהם למעלה, יש להם בקיאות ברצון, זאת אומרת שהם למעלה הם מבסוטים, הם עובדים את השם. כשהם למטה, לא הקדוש ברוך הוא ולא ההורים שלי וכל העולם דפוק וצריך לזרוק הכל לפח ואין לי כוח לחיים. צריך להיות בקיא בשוב. מה זה בקיא בשוב? אבל זה קשה. כשאדם נמצא בשאול תחתית, שהוא נמצא במצב קשה, לא משנה באיזה תחום בחיים, איך אפשר להחזיק שם? תשובה, כי הציע שאול, הנה על ידי אמונה. שהאדם יודע, כך כתוב במקום אחר ברבי נחמן, שכל מאורותיו הם לטובתו, זו הבחינה היא מעין עולם הבא. אם אדם מבין שתמיד הקדוש ברוך הוא מלווה אותו, גם כשהוא בבור הכי נמוך, הקדוש ברוך הוא תופר לו טוב. יוסף הצדיק, האחים שלו, מה שנקרא, מה כבר יכול להיות יותר גרוע מזה? לא מספיק הוא מגיע לשדה לאחים שלו, לעשות להם טובה, לשאול מה שלומם, זורקים אותו לבור נחשים ועקרבים,
יותר גרוע מזה לא יהיה. כן, יהיה. בום, זורקים אותו אחר כך, מוכרים אותו לישמעאלים, שמוכרים אותו למדיינים, שמוכרים אותו עד שהוא כבר מתחיל זה, 2 בבור של פרעה. יוסף הצדיק ממשיך להאמין בקדוש ברוך הוא, ואז הוא קולט שכל הסיבוב הזה היה כדי שהוא יהיה מלך מצרים. מי יכול לתפוס את זה? עכשיו, כשאתה רואה את הסוף, ואתה אומר, כן, יש השם, זה לא חוכמה כל כך. הקושי הוא כשאתה בתוך הסיטואציה, להאמין שהקדוש ברוך הוא תופר לך פה משהו טוב. אבל אני רואה הפוך, אני בתוך הבור, תדע לך שהקדוש ברוך הוא הציע שאול הנה כזה, גם אם זה נראה לך שזה הדבר הכי גרוע בעולם, זה לטובתך. כמו שקרה ליוסף, כמו שקרה לעם ישראל, לא עלינו. גלות, שואה, ברוך השם, זכינו לחזור לארץ ישראל. ואולי מתוך הזוועות שעברנו קיבלנו את האפשרות הזאת. אז אם תשאל את האנשים שמה, מה עברתם שמה? אבל אנשי האמונה, כמו אדמו"ר פיאסצנה, שהיו בחוץ לארץ ועברו את השואה, הם האמינו שריבונו של עולם תופר פה משהו טוב. תופר פה משהו טוב. מתי הטוב הזה יגיע? אולי היום, אולי מחר, אולי עוד שנה, אולי עוד 5, אולי עוד 10 שנים. אי אפשר לדעת. אבל זה לטובתנו. מה אבל? תראה איך יש לו איסורים, תראה פלוני ככה קרה לו, תראה. אני לא מבין כלום. אני רק יודע דבר אחד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובתי. זהו. אם אדם משנה לעצמו את הידיעה הזאת ומתברר איתה, הוא יהיה מאושר. למה? כי הוא תמיד, זה כמו שאתה לוקח את הילד שלך על איזשהו מקום. אז הילד, כל שכן שהוא תינוק, הוא סומך על אבא שלו. גם אם תיקח אותו לעזה, הוא מסתכל על החלונות והם מבסוט. כי הוא יודע שהוא בידיים של אבא שלו. אז אבא שלי רוצה שיהיה לי טוב, וכנראה טוב פה. אבל אתה יודע מה, יבוא לו איזה מבוגר מהצד, יגיד לו, תשמע, אתה יודע, אתה במקום ככה וככה, זה לא פשוט. יגיד לו, הכל בסדר, אני בידיים של אבא שלי, הוא יודע מה הוא עושה. כן. אבל זה באמת כאילו דבר רע. זה דבר רע, נקרא לזה... זה לא באמת שאבא שלו דואג לו. זה כי בעזה, כאילו... כן, אבל... אבל כאילו אני לא חושבת אם אנחנו צריכים להיות ככה ואחרי. הקדוש ברוך הוא, בואי ניתן לך דוגמה, בואי בשביל שנבין. נכנסת לקולנוע, אל תיכנסי לקולנוע. נגיד שבטעות עברת שם. היו איך? הילולה, לא מכיר, לא ראיתי. לא משנה. עברת ליד בניין. פתאום את רואה מישהו עם חולצה לבנה, תופס סכין, וחותך למישהו את היד. איך זה נראה? נראה טוב? נראה רע. ואת צועקת לו, מה אתה עושה? משוגע, מתקשרת למשטרה, מחבש, מה שאת רוצה, מזמינה. תעצרו אותו, משוגע, מה הוא עושה? בא לך מישהו מאחורה, הגברת, פה זה בית חולים. יהודי הזה יש לו נמק ביד. אם לא חותכים לו את היד, חס שלום, יכול כל כולו ללכת כפות. וזה עם החולצה הלבנה הוא הדוקטור. אותו דבר, החיים שלנו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לפני 6,000 שנה, לפחות. סרט כזה ארוך. אנחנו באים באיזה נקודה בסרט. הקדוש ברוך הוא, למה עשית לו ככה? למה אתה עושה לזה ככה? למה צריך לעבור את זה?
הקדוש ברוך הוא, תשמע, איך אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב אחרי שהוא קיבל את האיסורים, איפה היית ביוסדי הארץ? תגיד לי, אתה היית איתי מההתחלה שם בתסריט? אני יודע מה אני עושה. טוב, כמובן, לכל אדם יש בחירה חופשית, ואולי על ידי הבחירה שלו, אם לא בגלגול הזה, בגלגול הקודם, לפני 2, עשה איזה עניין שצריך להתכפר לו על ידי מעשה האופן הזה. אנחנו באים באמצע סוף הסרט, ואנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא מנתח, חותך, ואנחנו אומרים, אוי, איך אתה עושה ככה? זה רע. אבל באמת, נכון זה כואב, החיתוך כואב, אבל האם אפשר לקרוא לזה רע? בעומק זה לא רע. זה לא רע. את אומרת, למה הוצרכנו לזה? אולי שמלכתחילה הוא לא היה חולה ואז לא צריך ניתוח. כן, אבל יש בחירה חופשית בעולם. הקדוש ברוך הוא הייתה בחירה חופשית. אז כל אחד היה לו את הבחירה החופשית בסרט הגדול. אנחנו נמצאים פה כולה בגלגול אחד, זוכרים במודע גלגול אחד. ואנחנו עם 13% מידע שיש לנו, איזה 13? אולי 2%, אני יודע. מנסים להבין את ריבונו של עולם. וזה לא, אני אומר עכשיו, זה לא תמימות. זה העומק של החוכמה. החוכמה היא להבין שאתה חלק ממהלך ענק, ואתה באיזה, ראית כמה שניות מהסרט. אל תסיק מסקנות שנייה על הכל, חכה. הקדוש ברוך הוא, העתיד לבוא, אדם ייפטר מהעולם, כל אחד בזמנו, יראה לו את כל הסרט. שיבוא הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא, למה עשית לי ככה? הוא אומר, בוא תראה שזה היה טובתך. למה הקדוש ברוך הוא קרא לי? בוא נראה הסבר. הכל הקדוש ברוך הוא יפתח את כל מה שנקרא הקלפים. אבל זה בסוף. החוכמה היא להאמין ולהיות בקיא, כמו שברצוע אתה בקיא, כשאתה בעלייה, לא להסתפק במועט, להעלות עוד יותר. להיות גם בקיא בשוב, גם בירידה צריך להיות בקיא. בקיא הכוונה, כאילו, לדעת איך לעבוד את השם גם למטה. זה לא פשוט. אני לא יודעת השאלה, אני חושב שבעלייה אתה יודע שיש מצב שהוא יותר טוב, ויש לך שאיפה להגיע לשם. בעלייה... את יודעת את זה בשכל, אבל ברגש את חווה את הקושי, אז זה יותר קשה. תחשוב, מלא אנשים למשל שקראו להם סיטואציות פשוט בחיים, תמיד חוזרים בתשובה, אוקיי? תמיד מוצאים את השם ומתחזקים. לפעמים כן, לפעמים. תראי, בשואה יש כאלה שנהיו צדיקים, יש כאלה שכפרו ונהיו כופרים. יש פה שתי שבילים. אדם שחווה רע בחיים, או שהוא עושה תשובה, או שהוא זורק הכל. כי הוא אומר, רגע, איפה הקדוש ברוך הוא בו בכל הסיפור? פוף. או שהוא נכנס להתבוננות, כתוצאה מהמקרה שקרה לו, והוא אומר, רגע. לא, אני חייב לחשוב פה על החיים האלה. מה הולך פה? ואז אם הוא מעמיק, התחיל תהליך. אבל זה לא בהכרח. איך אומרים גם, אני אגיד לך גם, זה לא בריא לחזור מתשובה מבעיות. זה לא בריא. אדם היה חולה, חזר בתשובה. ברגע שאתה כבר מבין שזה מלא אנשים חוזרים בתשובה בעקבות דברים מסוימים. כן. שקראו להם. כן. אין בעיה. אין לי בעיה שזה הטריגר, אבל שזה לא יהיה הסיפור. ברור. באיזשהו שם זה כן משתנה, שתבין שזה כבר לא מועיל לך, ואתה באמת רוצה לחזור בתשובה במקום אמיתי. מעולה. רק שזה יגיע. כי אם זה מגיע רק מצרות, ואז יש לפעמים אנשים שיש להם ציפייה, שאני אחזור בתשובה, יגמרו לי הצרות. התשובה היא לא. גם שתחזור בתשובה יש צרות, הכל בסדר. גם דתיים יש להם בעיות. וגם צדיקים. האופוריה הזאת, שכשאני אחזור בתשובה הכל יסתדר, לא, הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלך, אתה עובד אצלו. טוב, לכן, אומר רבי נחמן, שכשאדם רוצה ללכת בתשובה צריך להיות בקיא ברצון ובקיא בשוב. אני אדלג קצת. אומר רבי נחמן בתורה נ"ו, שיש שתי סוגי הסתרות. מכירים את השיר ואפילו בהסתרה?
אז זה מהתורה הזאת. כי יש שני הסתרות. וכשהשם יתברך נסתר בהסתרה אחת, גם כן קשה למוצאו. אך אף על פי כן, כשהוא נסתר בהסתרה אחת, אפשר להיגע ולחתור, עד שימצא אותו יתברך. מאחר שיודע שהשם יתברך נסתר ממנו. אבל כשהשם יתברך נסתר בהסתרה תוך הסתרה, דהיינו שההסתרה בעצמה נסתרת ממנו, דהיינו שאינו יודע כלל שהשם נסתר ממנו, אזי אי אפשר כלל למצוא אותו מאחר שאינו יודע שהשם יתברך. אומר רבי נחמן, יש שתי סוגי הסתרות, יש הסתרה ויש הסתרה שבתוך הסתרה. הסתרה הראשונה זה בן אדם אומר, וואי, כמה אני רחוק מהשם, אני צריך להתקרב. אבל אני לא מוצא אותו, זה קשה. טוב, זה עוד מצב טוב. יש הסתרה שבתוך הסתרה, שהוא אפילו לא מבין שהוא חולה. הוא אפילו לא מבין שחסר לו השם בחיים. כאילו, יש בן אדם, יש לו כאב בטן, אז הוא מבין שהוא צריך תרופה. יש אחד אומר, לא, זה הכל בסדר, לא כואב לי הבטן. מה לא כואב לך בטן? אבל התחיל להיות לך דלקת. לא, אני אפילו לא מרגיש את הבעיה, אין שום בעיה, הכל טוב. מה הכל טוב? אתה מדמם, הכל בסדר, זה הכי חמור. כי הוא בכלל לא מבין שהוא בבעיה. זה נקרא הסתרה שבתוך הסתרה. לא פשוט. יש איזה משל יפה. זה איזה נכד אחד שיחק מחבוא עם הסבא שלו. אז הסבא אמר לו, איך תתחבא? אני עוד מעט אמצא אותך. אז כל עוד שבראש של הסבא שאנחנו משחקים מחבואים, ושל הנכד, אז סבבה, זה הסתרה אחת, כי הוא התחבא. אבל מתי שהוא מגיע לשלב שהם שכחו שהם משחקים מחבואים, זה מצב קשה. כי אף אחד לא זוכר ברגע שצריך לחפש וצריך למצוא, ואיפה, מה אנחנו עושים פה. אז לפעמים בן אדם מגיע למצב שהוא שכח בכלל שיש בו את מה לחפש, שיש מה לעשות פה, שיש מציאות של השם. לכן כתוב במגילת אסתר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי. דהיינו, אסתיר ההסתרה, שלא ידעו כלל שהשם יתברך נסתר. וואלה, הכל טוב בעולם. כאילו, לפעמים אתה מסתכל, אתה אומר, וואו, אפשר להעביר את העולם הזה 120 שנה בלי השם. יש כל כך הרבה מה לעשות. ללכת לים, והאוכל אינסופי, ומרכזי קניות לרוב, ומה שנקרא תרבות הפנאי. בן אדם בכיף יכול למלות את הזמן שלו, ולא לחשוב בכלל איזה השם, איזה רוחניות. העולם החומרי כל כך חזק, כל כך ממלא כביכול, שאפשר לחיות בהסתרה בתוך הסתרה, שמי צריך משהו מעבר בכלל. כל שכן אם אדם אומר, מוסריות זה מספיק לי, רק תהיה מוסרי. אז הוא לא מחפש את האלוקות. זה נקרא הסתרה שבתוך הסתרה. אבל אומר רבי נחמן, אבל באמת אפילו בכל ההסתרות, דילגתי, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם מלובש השם יתברך. אומר רבי נחמן, תדע לך, אתה צריך להיות בקי חזק בשוב. אתה צריך לדעת שגם בהסתרה שבתוך הסתרה, הקדוש ברוך הוא נמצא. כי אין בה שום דבר שאין בו חיות השם יתברך. וכו' וכו'. אז מה צריך? צריך לחפש, ובעצם על עצם זה שאתה יודע שיש השם בכל דבר, זה בעצמו המציאה הכי גדולה. כאילו אתה שואל, איך אני מוצא את השם? עצם זה שאתה מזכיר לעצמך, הכל באמת זה לטובתי. יש פה יד מכוונת, זה לא רולטה רוסית. זה שיש לי עכשיו בעיה ברכב, זה לא בלי קשר לכלום. יש קשר להכל. זה קשור אליך, זה קשור לנפש שלך, זה קשור לעבודה שלך, זה קשור למציאות שלך. הכל קשור. והידיעה הזאת היא לאט לאט מסירה את ההסתרה. לכן בואו נסכם את הדברים של רבי נחמן ברסלב. צריך להיות בקיא ברצון, כלומר לא להסתפק במועט בעליות,
וצריך גם להיות בקיא בשוב. גם כשיורדים למטה, תמיד לזכור שריבונו של עולם עושה הכל לטובתנו. שימו לב, פסקה ברב קוק אורות התשובה, ובזה נעצור. אומר הרב בפרק ז', להעמיק הרבה צריכים ביסוד התשובה, עד שאורה יאיר כל כך, עד שזיכרון כל חטא יעורר בו רגש שמחה עצומה. שמעתם? בן אדם עשה תשובה, פתאום הוא נזכר בחטא שהוא עשה לפני 5 שנים, לפני שהוא חדר בתשובה. בדרך כלל מה היינו אומרים לו כשאתה זוכר את זה? קודם כל יש כאלה שיגידו לו, אל תזכור, תמחק מהדיסקט. ויש כאלה שיגידו לו, תזכור, אבל תצטער על זה. אומר הרב קוק, אני מסכים, אבל יש מדרגה יותר גבוהה. אתה נזכר בחטא, וזה מעורר לך שמחה. איך שמחה? עשיתי משהו גרוע. למה? מפני הידיעה של הזכות הגדולה שמאירה בהם על ידי קדושת התשובה, שיעור השם הפועל בתיקון העולם יסוד הבריאה. אומר הרב קוק, במילים פשוטות, אם אתה באמת חי את הבקיא בשוב, להבין שגם בהסתרה שבתוך ההסתרה נמצא שם השם יתברך. אז זה אומר הרב קוק במקום אחר, גם בשעת החטא היה מונח שם גרעין התשובה. קרי, גם החטא בסוף הוא זה שבנה אותך. נכון, אנחנו לא נרצה לעשות חטאים לכתחילה. ברור, שלא נגיד לעצמנו, כן? אז גם חטא זה טוב, אז יאללה בוא נעשה גם חטאים. לא, אנחנו לא נעשה חטאים. אבל בדיעבד אם עשית חטא, תדע לך שהקדוש ברוך הוא יודע גם מהחטאים שלך לבנות אותך. ולכן שאתה נזכר בחטא, תשמח בו. למה תשמח בו? כי זה בנה אותך. כי עכשיו האור של התשובה מאיר גם במקום החשוך שחטאת בו. על ידי שעשה תשובה. זה ממש עומק הבקיאות בשוב. למצוא את הקדוש ברוך הוא גם במציאויות הכי נמוכות, ולא להתמרמר על העבר כל היום. אוי אוי אוי, וואי וואי וואי. חלס. תקדם. הקדוש ברוך הוא, מה שהוא עשה לך בעבר זה כדי לבנות אותך. זאת העבודה שנזכה להיות בקיאים ברצו, בקיאים בשוב, וזה העומק של תיבת אלול. אני לדודי זה רצו, ודודי לי זה שוב. ואלול זה חודש התשובה, צריך להיות בקיאים בשתי המדרגות האלה, וצריך לזכות, באמת, לחיות אותם בנפש, ואדם שהוא חי בדבר הזה, הוא תמיד שמח. למה הוא תמיד שמח? כי הוא חי את הקדוש ברוך הוא לעיניים שלו. כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא, צרה ויגון אמצא ובשם השם אקרא, אומר הפסוק. כשאדם מבין שהכל בונה אותו, כן, אדם שהוא עכשיו מתאמן בחדר כושר, ועכשיו מתאמן, הוא מבין שכשקשה לו, מה זה אומר? שהרצועה, כן, שהשריר עכשיו נמתח, נקרע, אבל הקריאה שלו גורמת להתחדשות של השריר. אז הוא שמח בכאב. למה? כי הוא מבין שמה? זה בונה לי את השריר יותר. אותו דבר ממש, בעבודת השם. כשאדם יש לו קושי, כשאדם יש לו משהו, תדע לך, אתה עכשיו בונה את העומק של הנפש שלך. תשמח בזה. שנזכה. חזק וברוך. חזק וברוך.